עוד רגע וכולם ידברו על אור פארק אור יהודה. זה ביזנס או פלז'ר? זה סוף היום או תחילת הלילה? אמצע שבוע או סוף שבוע? זה 5 דקות מתל אביב או 5 דקות מניו יורק? לרוץ בפארק או לרוץ למטרו? כל האפשרויות נפגשות באור פארק אור יהודה. מיליון מטר מרובע של תעסוקה, מתחם בילוי ומסעדות ופארק ירוק. צמוד לנתב"ג, 5 דקות מתל אביב, 5 דקות מכביש 6. אור פארק אור יהודה, פארק עסקים ובילויים במקום הטוב בישראל.